ראשון. היי אנשים, עכשיו אני בבית ספר, עכשיו אני יוצאת מהשער, כבר אין לי כוח, אין לי מושג מה השעה עכשיו, השעה 13:37, יואו. היי, עכשיו שירה, אני עושה סרטון. יכולים את הצל שלי. שלום, שלום. טוב. זאת פעם הראשונה שלי שאני הולכת בגלל ש... כולם חנוכה, לא רק אנחנו. כן, לא רק אנחנו. ביי. בואי, הוא ייכנס. רגע. אבל בטלפון שלי יהיה חשמל? לא, חשמל בבית. יש איזה... תגידי, לא, תפתחי חלום. אני יודעת. עד שארבע זה קמצנים, אף פעם לא ראיתי קמצנים כאלה. אולי זה עבודה שלהם, זה צודק. לפחות יש. אביא את זה. אין, לא כל כך יש אור. אין? בבקשה. רגע, אני אומרת לקדוש ברוך הוא. אמן, שיהיה מלא אור. פשוט קדוש ברוך הוא. שיהיה לי קצת אור, כי אני אוהבת את האור של קדוש ברוך הוא. יותר טוב. מהאור הזה